אני אגיד רק מיד אחרי שבררה המחלה שלו, עשו לו את החיוך בבטן, או פתחו לו את הבטן, ראו את מה שהספרים, אמרו לו תודה רבה. תודה הביתה. הגעתי לבית חולים, הוא אומר לי, אני שבוע הבא רץ. אמרתי לו כרגיל, זין, אתה לא רץ לשום מקום. והבן אדם הזה, תוך שבוע, אחרי שפתחו לו את כל השרירים של הבטן, לא, בהתחלה הוא לא רץ, הוא הלך קצת. הוא אמר, הבן זונה הזה לא יציג את זה. הלכתי לרופא, כרגיל, זה באופטימיות שלו. הוא שונא סוכר, אוהב חמצן. שואל אותו סוף, מה זה אוהב סוכר? תשמע, אני אפסיק לאכול עכשיו מתוק. איפה גלי? גלי, בימים האחד האחרונים שהיה בבית חולים, אני נוסע איתה, הביאה לו עוגת שוקולד עם מלא סירופ. אני אומר לה, אבל אסור לו, יש לו סכרת. לא, בקיצור, סוסו התחיל לרוץ, ואז התחלנו לעשות בערבי חמישי מה שקראנו לזה הסעודות האחרונות. היינו באים עושים פעם אחת, עשינו ברביקיו, פעם אחת עשינו... התדרדרנו. נתחיל בבשר, עברנו את שקשוקה, אחרי זה קפה... אבל הביצים היו טריות. הביצים היו טריות, ומי שעשה את השקשוקה, פה שעומד לידי, הכניס שם כל מיני עשבים. חבר'ה, זה היה, וגנדי, סיפורים על סיפורים. ואז במפגש הראשון, סוסו אמר לי, זאת הייתה הצוואה שלו, שאני אקבר, צחקנו, הבאנו שם לצחוק לי, אני רוצה שתשפכו לי בירה. הוא אמר גינס? גינס במפורש. בירה גינס. גינס במפורש. אומר לו החבר הכי טוב שלו, עזוב, אמיר אהרוני ישתה את הגינס, ישים לך מכבי וישפוך לך מכבי. ואז הוא מסתכל ואומר לי, תשמע, לא בוצח בבני זונות האלה. אתה היחידי, תביא לי בירה גינס ותשפוך את זה. עכשיו אני חייב לשים את הסיפור עם המצלמה הדיגיטלית. הלך לקנות מצלמה דיגיטלית, נסע עם הילדים לטייל. טוב, נכנסים, רוצה תשלומים, אז עכשיו הכרטיס אשראי שלי. אז הוא אומר להם 7 תשלומים, אמרתי לו, לא, הוא לא מחזיק שם, תעשה 6, התשלום האחרון ירד אתמול. זה המצלמה הדיגיטלית שצריך. סוסו. רגע, יש יום הולדת גם שישי. צריך גם מזל טוב. יחד עם מזל טוב. לא, לסוסו. אם כבר, אז יום שישי. תהיה בריא. עד 120. טוב. סופן כך. לחיים. לחיים, טוב, לחיים. סופן, יש לו פיקדון על הבקבוק. תרשי לי להגיד כמה מילים. אבל קצר, יואל. בוא להפרגן על עונת כוסית לחג. מה שרכזים מתקשים מאוד לעשות. קשה מאוד לארגן את זה. קשה לי להגיד שהרכז הדרכה הכי טוב, כי לא היה קשר לפעמים בין המציאות לסיפור. אתה את הרב. אחרי זה אני אגיד לך מה הוא אמר על זה מהצד השני, יואל, שיש דברים שאתה לא יודע. מישהו פה מאחורה אמר שזה לא מפגש מדריכים, וגם עקצתם אותי שאני מדבר הרבה. מה פתאום? לא הייתה עקיצה. אני אגיד לכם איזה דבר. יש פה רק עוד 27 דקות במצלמה. נתחיל מהסוף. קודם כל, כמו שאתם יודעים, אני גם, היה לי איזה אח גדול שנהרג במלחמת יום הכיפורים, וחשבתי על זה אתמול ושלשום, שהדבר הכי קרוב לאופי של אח שלי זה סוף. אנשים קצת מושים מהמציאות. כלומר, המציאות נראית היא חד-מימדית. אתה לא יכול להבין מבן אדם כלום. כובש, הכל 10, 20 שנה רצוף, לא שמעתי ממנו איזו מילה רעה. ומוטי ישב לידי, הוא יכול להעיד, לפני חודשיים, פעם ראשונה, סוסו אמר לי על הפנים. פעם ראשונה בחיים שמעתי, סוסו אומר לי על הפנים, זה היה בדיוק לפני 60 יום.
הסתכלתי ימינה למוטי, מוטי אומר לי, תתקשר אליו חזרה, תברר למה הוא אמר לך את זה. וזה בדיוק 10 דקות אחרי שהוא יצא מהאונקולוגי ברמב"ם. הוא אומר לי, שמע, זה מקום של מוות, אני בורח מפה. עכשיו, אתם צריכים להבין מה המשמעות שבן אדם כנוסוס אומר לכם על הפנים. זו מילה שלא יכולה לצאת מהבן אדם. ואתם יודעים, כשביקרנו אותו בבית חולים לפני יומיים, עד הרגע האחרון הוא כאילו, אתה מרגיש שהמחלה הזאת זה כאילו, זה לא עליו, זאת אומרת, זה מאולץ עליו והוא יוצא עכשיו וממשיך לחיות. זה לא התאים לו המחלה, לא בזמן, לא תפס אותו בטיימינג טוב. וזה קטע ואז נוצרו לי איתו פעם ראשונה בחיים, וכמו שמישהו אומר לי, בגלל מה קורה עם אנשים שהם לא רצונים כל החיים, והם רואים את כל העולם בצורה חד-מימדית, אתה מצליח לתפוס איתם שיחה אחת על החיים פעם במשך 30 שנה אתה תשמע קצת שיחה רצויה. כמו שסיפר לי בצבא, החבר הכי טוב של אחי, שבמלחמת יום הכיפורים באמצע איזשהו קרב, פעם הראשונה הוא שם היה שיחה רצונית. אז הסיפור היה בסיפור של הכליה, כי הוא לא רצה את לשתי כליה. והיה לנו איזה שיחה ב-12 בלילה, ואמרתי לו שאני אתן כמו ילד קטן, מה זה אתה לא רוצה יש לי כליה? זה לא השתלת לב, זה לא כבד, זה כולה כליה. ואז מהסיפור הזה התחיל כל הסיפור וכל הפסטיבל הזה דווקא הוא היה מבסוט מהקטע הזה שכולם מתרוצצים סביבו ותורמים ושירה ופסטיבל פה